אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום חברים, להציל את הנסיכה ליזה. זה הולך להיות פעלול בסגנון סינמטי כזה, כמו של הסרטים. אפשר להתחיל? יאללה, בואו נתחיל. יאללה. יאללה, קדימה. הצילו שר, הצילו! רגע, אחי! רגע! What the fuck? מה נסגר איתך, בן אדם? אתה גם מדבר חלש! תגיד, 1, 2, 3, לא הייתי מוכן לזה! אמרתי לך, לפי הזה אתה עובד. יאללה, עוד פעם? רגע, שנייה, בוא נתחיל בצבירה שלי. אוקיי. נתחיל לצעוק. יאללה, הצילו שר, תציל אותי! אני אציל אותך! שר! הצילו! הצילו! אוקיי, סטופ, סטופ! תחזור בחזרה, הכל אחד אחרי השני. סער! לא, תורידו אותי! חיים בסרט! לא! גל, אתה מוכן? כן. זה אתה. חברים, ליזה לצעוק! הצילו! סער, הצילו! אני אציל אותה! הצילו! הצילו! הכל בסדר, אני הגעתי! מה, לרקוד? שימי פה, שתי ידיים.